אנחנו בשיעור שנקרא לב תפילה. ואני פשוט לוקח מכמה מקורות. יש פה רבי נחמן, יש פה, זה נקרא אדמו"ר מסלונים, שזה נקרא נתיבות שלום. וקצת גם כן מחב"ד, וגם מכל מיני דברים מהבעל שם טוב, כל מיני רעיונות. אז אני אקרא קצת פה ושם מהטקסטים וגם מדבר בחוץ. אז בואו נגיד רק קצת הקדמה, מה זה בעצם תפילה ומה התועלת ומה התפקיד. בשביל מה צריך תפילה? מה התועלת של תפילה? אז יש לתפילה כמה אופנים. קודם כל, תפילה זה סוג של פעולה כדי שיהיה לנו הכרה. כי הטבע של הבן אדם הוא מאוד מוגבל, והקדוש ברוך הוא אינסופי, וכדי שיהיה לנו הכרה טובה לבורא עולם, אז אנחנו מתפללים, ובתוך התפילה אנחנו משבחים ושרים וגם מבקשים. יש הודעות, יש כאילו אנחנו באים מתוך המקום שמשבחים את השם וגם מבקשים ממנו. עכשיו, מה בעצם ההבדל בינינו למלאכים? כי מלאכים גם כן משבחים את הקדוש ברוך הוא. ההבדל המהותי של המלאך, אין לו בחירה בעולם הזה. ובני אדם יש בחירה. כשאנחנו פונים להתפלל, אז אנחנו פונים בתוך מקום של בחירה. שבן אדם יש לו בחירה, והוא בוחר באותו רגע, זה מלאך וזה התעלות. זאת אומרת, ברגע שהוא בא מהמקום הזה שיש לו הכרה, הוא בא להודות להשם על הכרה טובה, הכל הטוב שהשם מטיב לנו כל הזמן. זה קודם כל, הכרה הטוב הזה, זה כבר פותח. זאת אומרת, זה עושה בתוכו, זה מוחיב לו את הדעת. ברגע שהוא בא להתפלל ויש לו את ההכרה הטובה הזה, שהוא מודה לקדוש ברוך הוא, ובאופן אוטומטי הנוחיות שלו והמקום שהוא כל כך מוגבל, זה מתרחב, בגלל ש בוא נגיד מה שהופך אותנו ממקום של שיבוד לחירות זה התפילה וזה הלימוד שאנחנו לומדים. באנגלית זה נקרא expansion, שהבן אדם לומד תורה והוא נכלל בתוך התורה הזה שהוא לומד, ושהוא מתפלל שיש לו הרחבה מוחין. אז אני רוצה לקרוא קצת פה ושם, ואז אנחנו תוך כדי גם נדבר. בסדר? אני כאן, אני איתך. אוקיי, אז אני קורא פה בתוך לוקתי עצות, שזה יש אולי דרך שאני יכול לעקוב? אם תשב איתי. אני אשב בחז? כן. אפילו אני אשמח גם אולי, גם שתקרא חלק. כן, אשמח לעקוב בעיניים גם. כן. אז בוא תקרא, ואז אנחנו אחרי זה נדבר על זה. אוקיי. כן, כן. כמה שאתה רוצה, וגם תקח הפסקות, תאכל. צריך כל אדם לומר, כל העולם נברא, אלא בשבילי. על כן, צריך כל אדם לראות ולעיין בכל עת בתיקון העולם, מלאות חיסרון העולם להתפלל עבורם. כן, רגע. אוקיי, נעצור פה. אז זה משהו שאנחנו דווקא בעבר, בשיעור אנחנו עברנו על זה, אבל אני מדגיש את זה עוד פעם, בגלל שזה כל כך ממושי וכל כך חשוב. מה המשמעות שבשבילי נברא העולם? או כמו שהוא אומר, העולם לא נברא אלא
בשבילי. זה אומר, כשאנחנו מסתכלים על זה בעיניים של רוחניות, זה אומר, יש לי אחריות בעולם. מה זה אומר? יש לי אחריות שיש לי, שאני יכול לעשות שינוי בעולם הזה. כן? זאת אומרת, שבשבילי נברא עולם, שהידי, כמו שכתוב ברמב״ם, שאם בן אדם עושה מעשה טוב, אז הוא מכריע את כל העולם לכף זכות. ואם הוא עושה מעשה שלילי, אז הוא מכריע את כל העולם לכף חובה. זאת אומרת, בשבילי נברא העולם של העצם זאת אומרת שהבן אדם כל כך חשוב בתוך הקומה שלמה, שבעצם אנחנו ערבים זה בזה, וברגע שאני עושה פעולה או מצווה או תפילה שזה מכריע את כל העולם לכף זכות, ושאני עושה הפוך, שאני עושה פעולה לא חיובית, ואז אני מכריע את כל העולם לכף חובה. מה זה מכריע את כל העולם לכף חובה? זאת אומרת, במוזניים כביכול זה משהו לא פיזית, אבל בעניין של רוחניות, אז אנחנו כביכול, אם אתה יכול לדמיין את הרעיון של שיש חבל, וכולם מחזיקים בחבל הזה. עכשיו, אם מישהו חזק מושך את החבל, אז הוא מושך את כולם איתו ביחד. בכיוון שאנחנו תלויים אחד בשני, כי אנחנו בעצם גוף ונשמה אחד, אז ברגע שאנחנו עושים משהו חיובי בעולם הזה, אז אנחנו מושכים השראה חיובית, או נגיד במילים אחרות, אנחנו מושכים את השכינה. יש השראה של השכינה שיורדת עלינו, ואז זה כמו הערה מלשן אור. ושיש אור, אז זה מאיר את העולם כולו. זאת אומרת, כל אחד מעביח מזה, ואם זה ההפך, אם בן אדם מושך על עצמו חושך, אז הוא מחשיך. מחשיך לכל העולם. זאת אומרת, בעקבות הדבר שהוא עשה, אז יש לו כוח, כן? כל אחד יש לו כוח. בסדר, בואו נעלה קצת, נקרא עוד משהו ש... עכשיו, תקרא פה. בית. כן, י' בית. תפילה ואמונה וניסים וארץ. בארץ ישראל. בארץ ישראל. הם בחינה אחת תלויים זה בזה. וכפי הפגם שפוגמין בהם, חס ושלום, מערכים הגלות, וכפי שזוכין לעסוק בהם ולתקנם, כמו מקורבין לגאולה. מקורבין לגאולה. אוקיי, אז אנחנו תכף נקרא בספר חיו, מה זה גאולה? כי בלשון גאולה, אז יש את הגאולה התכליתי, האבסולוטי, שזה שאנחנו מדברים עליו, והאמון הבסיסי של 13 עיקרים של יהודי, להאמין בימות המשיח שיבוא גאולה שלמה לעולם. וזה אומר של יהיה כזה עולם של טוב, של הרע ייפסק מהעולם. זאת אומרת, לא יהיה יותר נטי על הרע, ולא יהיה לו מקום להתבסס. ואז אנשים יהיה להם רצון רק לעשות טוב ורק להשפיע טוב. כן? עכשיו, יש בתוך כל אחד דוגות, מלא דוגות. יש מה שנקרא גאולה פרטית. עכשיו, האדם יכול להתעלות ברוחניות בתוך החיים שלו, שהוא בתוך מה שנקרא גאולה פרטית. אוקיי? אבל עוד שנייה אנחנו ממש נכנס לזה יותר עמוק, אבל פה אני רוצה רק לגעת קצת בקצה המזלג. אז אנחנו אמרנו תפילה, אמונה, ניסים וארץ ישראל, שזה בעצם בחינה אחד. ולא רק שזה בחינה אחד, שאחד תלוי בשני. אוקיי? אז ארץ ישראל... מאיפה אנחנו קוראים כרגע? אנחנו קוראים מלכות עצות, שזה מרבי נחמן. אוקיי. ברוכים הבאים. שייב, רואי. לא צריך. נראה שלא צריך. אני מקליט את זה וזהו. אוקיי. פעם הבא, בוא שב איתם. לא, הכי טוב. תשאיר אותו בבית. טוב. מה?
נשים בבית ואני... לא, לא, תשאיר את זה פה, בואי, תעזוב, תעזוב. עכשיו, זה 45 דקות. העולם לא יתחרב, אני מבטיח לך. בסדר? טוב, אנחנו תכף, זה עברנו שבוע שעבר, אבל עכשיו אני חוזר על זה ממש קצר, אומר? כן. כי זה משהו מאוד מהותי ומאוד חשוב. אז אנחנו צריכים להבין מה הוא מדבר פה. זה בשם רבי נחמן, אוקיי? רבי נחמן היה הנכד של, או הנין של הבא שם טוב. אוקיי, אז מה הוא אומר? הוא אומר לנו, אוי. מה זה שעון שבת? שעון שבת. רגע, אתה תפתח פה את הלוח ותראה אם אתה יכול להתגבר על זה. אני חושב שיש לנו מספיק אור, אבל. כן, אתה בסדר? כן, מה, יש מלא אור. כן, פתחת. מה פתחתי? פתחת ישור. יש שם מספיק אור, הכל בסדר. חזר אור. לא, לא חזר, אבל הכל בסדר ככה. זה לא... נראה שאנחנו יכולים לקרוא ויהיה בסדר, יהיה בטוב. כן, כן, עשינו לך ישר בידור. הנה. בסדר. איך עצר? לא יודע, ראיתי מה שמשמעת. טוב. אתה יודע מה? בואו ניתן לך צלחת, יהיה לך יותר נוח. טוב, יש יותר מנוח. אני מרגיש בנוח. לא חשוב, לא חשוב. לא מדאג. טוב. יש פה משהו משקה, שים חבות כאן. כן, כן, בואו נהיה רציני. אז מה הוא אומר פה? הוא אומר שעניין של תפילה ואמונה וניסים וארץ ישראל בעצם זה דבר אחד. לא רק שזה דבר אחד, שאחד תלוי בשני, אוקיי? זאת אומרת, בואו נגיד... אפשר להתעכב על ניסים? כי אני לא מצליח להבין. אני מבין כשהוא אומר את הקשר בין תפילה ואמונה בארץ ישראל. כן. ואני מצליח לראות את הדבר הזה אומר בניסים. ויכול לראות את ההשפעה שלי על זה וזה, ואיך זה קשור לזה. רגע, מה, איפה הקושי לא הבנתי? וניסים. אוקיי, מה כאילו ניסים קשור לדברים האלו? אני מצליח לראות את הקשר ביני לבין כאילו... ניסים כהשפעה של תפילה ואמונה על ניסים, ניסים כמשהו שגורם לאמונה, ניסים כמשהו שאמור להביא את ארץ ישראל לגאולה, כאילו, אני קצת לא מצליח, לא יושב לי ניסים. אוקיי, אז בוא נלך לפי מהלך מסוים. תפילה, שבן אדם מתפלל, אז הוא מגביר את האמונה שלו. בעצם, אמונה זה דבר מאוד מעניין. איפה שאמונה מתחיל, השכל... כלומר, עד שאתה רוצה להגיע לאמונה, זה בלי שכל. כל הזמן שיש שכל, זה אין מקום לאמונה. שכל ואמונה זה שתי דרגות. הדרגה של אמונה זה מעל השכל. זאת אומרת, שעל ידי התפילה, אתה בוא נגיד, אתה מעורר את האור הפנימי, את הכוח הפנימי שזה נקרא רצון, והידי הרצון והתפילה שלך, אתה מתחיל להאמין בדבר שזה לא משהו על פי טבע. זה לא ממושי. כן? כלומר, יהודי במהות שלו, זה נמצא בו. אבל הידי התפילה שלו, הוא מורה אותו כדי שיהיה לזה יותר מקום. זאת אומרת, זה כמו משהו קטן שהידי התפילה, אתה מגדיל אותו. עכשיו, ארץ ישראל זה משהו מעל הטבע, כן? אז שהבן אדם מחובר לארץ ישראל, גם רוחני, לא רק פיזית, אבל הוא מחובר לארץ ישראל, אז הוא מחובר לעניין של אמונה. וכמו שהוא אומר פה, שאחד תלוי בשני, זאת אומרת שאם אני פוגם באחד מהם, כן? אז אני פוגם גם בשני. והוא אומר שמעריכים את הגלות. תכף אנחנו נקרא... הנושא של מה זה גלות ואיך זה משפיע, אוקיי? והוא אומר הפוך, כשזוכים לעסוק בהם ולתקנם, כמו כן מקרבים את הגאולה.
זאת אומרת שהבן אדם, קודם כל, היכולת של הבן אדם, כל היכולת שלו, הפוטנציאל שלך זה להאמין. מה זה אומר? אני אגיד לך את זה ואני אומר את זה הרבה פעמים. רבי צדק הכהן אומר, צריך להאמין בקדוש ברוך הוא, ואחר כך צריך להאמין בעצמך. זאת אומרת, כל אחד יש לו ייעוד בעולם הזה, וכל אחד מיוחד. ואף אחד אחר לא יכול ליישם את הייעוד שלו בעולם הזה. זאת אומרת שאתה הכי מיוחד. אין עוד אחד כמוך שיכול לעשות מה שאתה יכול לעשות פה. וכל אחד הוא מיוחד. אז ברגע שאתה מתחיל להאמין בעצמך, בפוטנציאל שלך בעולם הזה לעשות שינוי, שאף אחד אחר לא יכול לעשות את זה, זאת אומרת, אתה בחינה של משיח, כל אחד יש לו בחינה נצוצות של משיח, שהוא יכול לעשות משהו, פעולה, כדי לעשות שינוי בעולם הזה, שבעצם זה בחינה של ימות המשיח. כן? עכשיו, מה זה נקרא, אני ממש עוד קצת, ואז אנחנו עוברים לשם, מה זה נקרא שהוא פוגם? אז ברור ש... כמו שיש כתוב בתורה, אני לא זוכר, או חזל אומרים את זה, ולצערי אני לא זוכר את המשפט המדויק, אבל הרעיון שכתוב, שאם אתה עוזב אותי יום אחד, אני עוזב אותך יומיים. יש כזה, אתה מכיר אותה? כן. יעזבני. יש במאיר אריאל מצטט את זה. כן, כן, אני לצערי. יעזבני רגע אחד, ואני יומיים. כן, כן. זה כמו, זה כמו, גם זה דיברנו, זה כמו הסחף של הים. כשאתה נכנס לים, עולם הזה הוא נמשל לים. כן? זה נקרא מים רבים. מים רבים זאת אומרת שתוהו ובוהו. אז יש סחף. וזה מתחיל למשוך את הבן אדם ולהוחיק אותו מהנקודה של האמת. כן? זאת אומרת שהוא מתרחק מהשפת הים, זה בוא נקרא לזה המקום הביטחון שאני עומד ואני יציב איתו, יותר ויותר קשה, כמה שהוא יותר רחוק, לחזור בחזרה. הוא צריך לשחות, והוא צריך להתגבר, ממש להתגבר עד שהוא מצליח להתגבר על הסחף הזה. אוקיי? עכשיו, אנחנו יכולים לחזור לזה, אבל אני רוצה לעבור לפה שנייה, וזה יענה לנו הרבה על מה שאנחנו קראנו שם, אוקיי? מה אנחנו קוראים עכשיו? עכשיו זה גם כן, זה פשוט עוד מקור של רבי נחמן. גם רבי נחמן. כן. אוקיי. עוד מקור, רב נתן מסביר רבי נחמן. אוקיי, רב נתן. אוקיי, עכשיו, בוא נקרא פה. זה? כן, תקרא מפה. זה וזה? כן, כן. אוקיי. תעצור פה. Okay. עיקר כל הגאולות וכל הישועות הם רק גאולות וישועות הנפש. וזה בחינת גאולה ראשונה וגאולה אחרונה. כי גאולה ראשונה ממצרים היה אחרי הגלות. וגאולה אחרונה, גאולה אחרונה שיהיה במהרה בימינו, לא יהיה אחרי ההפסק. כי על שני אלו הגאולות נאמר, אהיה אשר אהיה. כמו שפירש רשי, שם אהיה עמכם בצרה זו, אשר אהיה עמהם בשעבוד מלאכיות וכו. אמר משה ריבונו של עולם, דיה לצרה בשעתה וכו. אוקיי. זה טקסט מסובך. תראה מה, תקרא עוד אחד, ואז אנחנו נדבר. כי זה ידוע שעיקר כל הגאולות וכל הישועות הם רק ישועות וגאולות הנפש. מגאולות התאוות רעות הבאים מהסטרה אחרא. סטרה אחרא. סטרה אחרא. זה בצד השני בארמית, בצד השני של קדושה. והיצר רע שהם עיקר הצרות וגלות ישראל, והם מבחינת קליפת מצרים וקליפת כל שאר מלאכיות שהם מתגברים בכל דור על נפש הישראלי. ורוצים לאחוז אותו בגלות כבד ומר ואין רוצים להניחו לצאת מן הגלות לגלות התאוות, ולהתקרב להבינו שבשמיים, וזה עיקר צרות וגלות ישראל. אוקיי. אז ככה, אני קצת מסתכל ונסה לחזור זה, אוקיי? אוקיי, אז שיצאנו ממצרים, אז מצרים מלשון מצרים, כן? בתורה הכל מאוד מדויק, אבל זה מדויק, אבל מצד השני זה הכל מוסתר. זאת אומרת, הכל התורה כולו זה קודים.
זה כאילו אם בן אדם פותר את החומש וקורא את הסיפורים, הוא יכול לפספס את הכל. אבל בעצם זה, יש שם קודים. מה זה קודים? הכוונה שלי, ודאי שיש גם קודים שאתה יכול להתחיל לקחת את האותיות ואת המספרים ולגלות מלא דברים, אבל הכוונה שזה כל ברמז. וצריך לקרוא בין המילים כדי להבין מה המסר, אוקיי? אז שהיינו בתוך שיבוד מצרים, אז היינו עבדים, אוקיי? היינו עבדים גם נפשית וגם רוחנית. ויצאנו משם, אז העניין לצאת ממצרים זה לצאת מהמצרים שלנו, כן? לצאת מהשיבוד לתוך העניין של חירות. אוקיי? עכשיו זה מהלך שכל אחד בכל החיים שלו. יש ירידות ועליות. הבן אדם הוא יורד ואחר כך על ידי עבודת עצמית או התערות הדלילה שלפעמים מקבל מתנה מהשם, ואז הוא מקבל עוד פעם דחיפה, פוש כזה ומתרומם. עכשיו פה הוא מדבר על הגולה הראשונה שזה יהיה יציאת מצרים. וגולה האחרונה שזה אומר שיבוא הגואל, שימות המשיח. אז הוא בא לבוא, מספר לנו שבעצם אחרי מצרים, אחרי שיצאנו מגלות מצרים, עוד פעם נכנסנו לגלות. זאת אומרת, זה לא יהיה גולה תכליתי, גולה שלמה. כי היה אחרי זה עוד, כן? אז כאילו הוא מביא לנו רשי כדי להסביר, הוא מביא לנו רשי, I was hoping he would bring the guitar also, maybe towards the end, you know, whatever. אז הוא מביא רשי שמביא הסבר שהיה אשר יהיה, שרשי מסביר את זה, שהשם מבטיח לנו, כאילו שהוא יהיה איתנו, הוא יהיה איתנו בצער הזו, אשר יהיה עמכם בשיבוד מלכויות. זאת אומרת שיהודי יורד בתוך מה שדיברנו קודם, הסיטרא אחרא. בוא נתחיל מפה, כי הוא אומר ש מה זה גלות, אוקיי? גלות זה אומר שאני נמצא בתוך שיבוד, אני משובד, כן? אני משובד. וגאולה זה אומר, זאת אומרת שיצאתי מתוך השיבור הזה, רוחנית, כן? אנחנו מדברים הכל מהלך רוחני פה. אז הוא אומר, כל המהלך הזה שבעצם מדברים עליו ומחכים לו ומצפים לו שגאולה שלמה, זה בעצם מהלך רוחני. שברגע שיבוא הגאולה שלמה, אנחנו נהיה משוחרר לגמרי מתוך הגלות, שבעצם הגלות זה הגלות של הקליפה, זה המושג הזה בקבלה, שיש כוח, אוקיי? יש אנרגיה שלילית. והאנרגיה שלילית שולט עלינו, שהבן אדם יורד למערה שחורה, דיכאון ועצבות, אז יש שליטה מצד הכוח התומה. זה שולט, ואז אין שום יאוש, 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 זה רבי נחמן, כן? אוקיי, לא מכיר. זה מילים של רבי נחמן. כל העולם כולו גשו את קצר מאוד. כשפה היה, יאוש, מה הוא מדבר? אז הוא אומר שברגע שהבן אדם מבין את המהלך, המהלך שאנחנו כל הזמן, יהודי יש לו, כמו אברהם אבינו, 10 ניסיונות כללי שהוא עובר עליהם בכל החיים שלו. וכל יום ויום אין יום שלא עובר עליו ניסיון. והעניין של הניסיון זה כמו חדר כושר. שבא לך, אתה בתוך חדר כושר ויש לך אפשרות להרים משקלות כדי להתחזק. הניסיון שהשם שולח אותו זה בשביל שנתחזק ממנו. ואז יהיה לנו התעלות, שיש התנגדות, ובן אדם מתגבר על ההתנגדות שנמצא באותו רגע, והוא מתעלה
הידי הכוח הפנימי שלו, שהוא מפעיל את הכוחות הפנימיים, שזה הידי התפילה, והידי אמונה, והידי ניסים, שקורה לו, אז אז יש לו התעלות. אז המהלך הזה של של הקליפות, שזה בעצם, אנחנו מדברים על זה הרבה, אז אני אכניס את זה לפה. התאוות זה בא מכוח הנדמה, אוקיי? רבי נחמן מדבר על זה, הוא קורא זה היכל תמורות. ובכוח המדמה, הבן אדם בתוך הפנטזיות, וכל אחד לפי המשיכה שלו, כן? כל אחד יש לו נטייה לדבר אחר. אחד אכילה יותר, אחד נשים יותר, תאוות מין, איש ואישה, ואחד זה כבוד, כסף, צ'וקלט, צ'וקולדים, כל אחד ועניין שלו, אוקיי? אבל מה זה דמיונות, אוקיי? אבל מצד השני, זה שעיבוד, הבן אדם משובד, כל אחד משובד, אין אחד שלא משובד. אבל זה עבודת עצמית, על ידי שאני מתחיל לעבוד עם עצמי, על ידי התפילות, על ידי הלימוד תורה, שאז אני מגיע למצב שאני בן חורין, אני משתחרר ואני מתעלה, כן? ואז הוא מרגיש בהתרוממות ושמחה, כי המקום שיש שיבוד מהקליפות האלו, זה מוריד אותו למקום של, של, של מראה שחורה, כן? זה מתקה אותו, זה מביא אותו לייאוש, כן? אני קורא מפה שני ואז נמשיך שמה. אפילו אתה יודע מה אתה תקרא מפה? מה? תקרא פה רגע. צריך לכוון מחשבתו ולהסתכל תמיד על השורש הכל. ששם הוא השורש כל הטובות והשמחות יחד. ואז יוכל לשמוח בשמחה גדולה מאוד. כי כשמסתכל על השורש הכל, הוא כולו טוב. אז נכללים כל הטובות וכל השמחות יחד, ומאירים באור גדול מאוד. אוקיי. רגע. תקרא עוד צעד, אז אנחנו נסביר. אוקיי. תקרא עוד פרק. כשאדם שמח, או המראה השחורה והאיסורים מסתלקים מן הצד, אבל מעלה יתרה להתאמץ ולרדוף אחר המראה השחורה דווקא, להפכה לשמחה. כדרך. את יורדת, את רצית להשתתף? אני אפתח למעלה? לא, בסדר, גם לקבוע אני שומעת. אני אשמח לפתוח למעלה, את רוצה? לא, אני שומעת לקבוע, בסדר. יש שולחן רק לבחורות, אני מתראית. לא, היא לא מוגש בנוח. בוא, תקח, תגיד לה ש... תביא את המפתח, לא נעים לה, תתן את המפתח. רק יש אור שם רואי. אני שומעת. את יכולה לשמוע הרבה יותר טוב למעלה. כדרך הבא לתוך השמחה, שאז מגודל השמחה והחדווה, מגודל השמחה והחדווה, מהפך כל הדאגות והעצבות והמראה השחורה שלו לשמחה. ודעת לנבון נקל למצוא כל הצרות והאיסורים והדאגות, איזה הרחבה שעל ידי זה יוכל להפוך כל מראה שחורה לשמחה, וזה עיקר שלמות השמחה. יפי, אוקיי. אז בוא נחזור על זה עוד פעם. יש שם אור, רואי? יש אור מספיק? אוקיי. טוב, עכשיו, מה הוא מספר לנו? הוא מספר לנו, כאילו, מה? השארת את המפתח בצילינדר שם? כן. בסדר, תזרי, לא, אתה תרגיש. כן. מה הוא אומר פה? הוא אומר עיקרון מאוד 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 חשוב. מה הוא אומר לנו? מה? שצריך כל הזמן לדעת שבעצם הכל טוב, כן? איפה בן אדם מסתבך? הוא מסתבך שהוא מתחיל ליפול בתוך ייאוש, כן? כשבן אדם נופל לייאוש, אז מהר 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 הוא מתחיל להיות, הוא יורד למערה שחורה, כן? ומה זה אומר? שברגע שיש לי ייאוש, אין לי חשק ואין לי שמחה. כן? אז הוא אומר והוא מדגיש את זה. הבן אדם צריך להסתכל קדימה. מה זה להסתכל? להסתכל קדימה ולדעת, לא משנה מה שקורה לבן אדם, הכל בשורש הוא טוב. כן?
והוא אומר ששם הוא השורש כל הטובות והשמחות. הוא צריך לשמוח, כאילו בן אדם אפילו נפל, לאן שהוא הגיע, הוא צריך לדעת שאפילו איפה שאני נמצא עכשיו, השם איתי, וצריך לשמוח, והידי השמחה הוא יוצא מהמקום השפל הזה. אז הוא אומר, ואז יכול לשמוח בשמחה גדולה מאוד, כשמסתכל על השורש, הכל, שהוא כולו טוב, אז נכללים הכל הטובות וכל השמחות יחד ומאירים באור גדול מאוד. כלומר, זה שאיפות מאוד גדולות. כאילו, האור האדום תמיד נדלק לנו בזמן שיוש. כשהבן אדם יורד למטה, אז הוא לא יכול לזוז. הוא פשוט, הוא כבד, והוא לא יכול, הוא מאבד את כל החשק וכל הרצון הפנימי. אז הגישה פה של רבי נחמן, של רב נתן, מסביר לנו שהכוח, ואני מדגיש את זה, הוא לא כתוב פה, הכוח והסוד זה להתחיל הכל מחדש. זה אחד מהדברים הכי בסיסיים של רבי נחמן, שאת צריך להאמין שאתה יכול להתחיל הכל מחדש. וכמה שהבן אדם מאמין בזה, הוא מתחיל חיים חדשים, והוא הכי שמח בעולם, בגלל שהוא יודע שכל רגע לא משנה מה שעבר עליו, עכשיו ועכשיו ועכשיו אני מתחיל את הכל מחדש. עכשיו הוא אומר, כשאדם שמח, אז המאור השחורה והייסורים נסתלקים מהצד. כלומר, השמחה הוא כל כך חזק, זה השם שלי, אז אני, התפקיד שלי בעולם זה לתת לשני לזולת שמחה, ואז אני ממלא את עצמי, הידי הנתינה, כן? הנתינה זה הדבר הכי גדול, שבן אדם נותן מעצמו, וכמובן בזוגיות, שאתה נותן מעצמך, את הדבר שאתה נותן, אז אתה מקבל הכי הרבה. זה אומר שברגע שבן אדם שמח, ואיך אני יכול לשמח? שאני כל הזמן צריך לדעת הכל לטובה והכל מעט השם והכל לטובה, ואני שמח עם זה. ואז היסורים, שכל אחד יש לו יסורים בעולם הזה, הכל, זה פשוט, זה מסתלק. כלומר, זה הופך להיות דבר צדדי. אבל מעלה יתרה להתאמץ, לרודוף אחר המורה שחורה, דווקא ולהפכו לשמחה, כדרך הבא לתוך השמחה, שאז מגודל השמחה, החדווה, מהפך כל הדאגות והעצבות והמורה שחורה, שחורות שלו לשמחה. טוב, זה דאגה לא פשוט, אוקיי? אני יכול לתת לך דוגמה, אני יכול לתת לכם דוגמה שאני חיוויתי את זה כמה פעמים, שהייתי רואה, היה לי עדר. הייתי לבד עם העזים. ראיתי את העזים שלו. כן, הוא בא לבקר אותי פעם. ו... תשמע, חוץ מהרומנטיקה של הדבר לרועה צאן, זה עבודה קשה. עבודת פרך, שמש, רוח, חורף, קר. אבל הרגעים הגדולים, זה פשוט אי אפשר לתאר לכם מה זה, האורות שמה. אבל לפעמים אתה לא הכי צמר בעולם, כן? חם לך, והעזים לא נותנים לך מנוחה, אתה רץ ורץ ורץ אחרי העזים. אז אני התחלתי לרקוד, אבל זה לא היה אמיתי. התחלתי לרקוד ולרקוד ולרקוד ולשיר, אבל לא אמיתי. אבל אחרי זמן מסוים זה התחיל להיות אמיתי. וזה מה שהוא אומר פה, שהבן אדם, הוא יכול לעשות כזאת עבודת אמיתית על עצמו, שהוא הופך את היגון והנחה. כן? היגון והנחה זה אומר, בוא נגיד, הצדדים הלא חיובים שלו, הצדדים האפורים, שכל אחד יש לו צד חיובי ויש לו צד פחות חיובי, יש לו חסרונות ויתרונות. עכשיו, אם הוא מתמקד בחסרונות שלו, אז הוא יכול מהר מאוד ליפול. אז הוא צריך להתייחס לנקודות טובות שלו, הדברים הטובים שלכל אחד יש, ואז ממילא הוא מצליח להתגבר. ופה הוא כל כך חזק, מצליח להתמקד בתוך השמחה ובתוך הדברים הטובים, החיובים, שהצד השני אין לו מקום, כן? השלילי מתבטל, כן? כמו שאמרנו פעם, שאם אתה בחדר והכל חושך ואתה מאיר עם נר הכי קטן, כל החדר מתמלא באור. זה נקרא קצת אור דוחה הרבה חושך.
אז הוא אומר, ולדעת לנבון נקה למצוא בכל הצורות והאיסורים הדאגות איזה אהבה, הידי זה יוכל להפוך את כל המורה השחורה לשמחה, וזה עיקר שלימות השמחה. כן, זה עבודה, זה לא פשוט, זה עבודה, אבל זה משהו, זהו. אנחנו עכשיו חוזרים לפה, איפה היינו, אתה זוכר איפה שהיינו? קראנו את זה עד פה, נכון? קראנו את זה ודה. כן. טוב, בואו נתחיל אפילו פה ונמשיך. כל הגלויות וגאולתן, כל המלחמות שהיו על ישראל המבוארים בכל התנ"ך, וכל צריך לעבור על כל אחד ואחד מישראל. והעיקר, כל גאולות ברוחניות ובגשמיות, בכלל ובפרט, הם על ידי משה רבנו שהוא בחינת הצדיקים האמיתיים. שבכל דור ודור, את פשטותה דמשה בכל דרה ודרה. בחינת, מה שהיה הוא שהיה, שהוא ראשי תיבות משה. כי הוא היה הגואל הראשון והוא יהיה הגואל האחרון. הוא משיח צדקנו שיבוא במהרה בימינו. והוא גם כן גואל ישראל בכל דור ודור, מכל צרותיהם, ומושיע להם בכל עת להוציא כל אחד מישראל מגאולת יצר הרע, ואת האבות שהוא עיקר, שהוא עיקר גלות וצרות ישראל. רגע, בוא נחזור רגע, זה קצת, יצאתי קצת מהריכוז. נעבור לזה. כן, אז עוד פעם, כן, רבי נחמן הוא תותח, כן, הוא ישר, הוא נכנס בפנים. אז הוא אומר ש ועיקר כל הגאולות ברוחניות ובגשמיות בכלל ובפרט הם על ידי משה רבנו. זאת אומרת, יש מה שנקרא ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. אז שעם ישראל יצאו ממצרים, זה פלא, כאילו, מה זה ויאמינו בהשם ובמשה עבדו? מה, לא מספיק שיאמינו בהשם? אז הקדוש ברוך הוא שולח בכל דור ודור, בחינו של משה רבנו, שהוא נקרא צדיק יסוד העולם, ועל ידי הצדיק הזה כביכול, זה, בוא נגיד, זה הדוגמה שלנו, והוא, בוא נגיד, כמו יש צון ויש רועה. הוא המנהיג שלנו, הוא הרועה שלנו. אבל לא חס ושלום כמו הנוצרים, אתה מפריע, כמו הנוצרים שעובדים בשר ודם, בכלל לא, אנחנו רק עובדים את הקדוש ברוך הוא, אבל הוא המנהיג, הוא הראש של הצון, כן? הוא מוביל את הצון, אוקיי? אז הוא אומר, בכל דור ודור, חייב להיות בחינו של משה בנו, שהוא המנהיג שלנו בכל דור ודור. אז הוא אומר לנו משהו יפה מאוד, מה שהוא אומר בקהלת, מה שהיה הוא שיהיה, כן? זה רגע, אני אשתיק את זה? שזה לא יפה. כן. אתה שומע, מה שהיה, הוא שיהיה, שהוא ראשי תיבות של משה רבנו. מה שהיה הוא שיהיה? כן. יש שם עוד שין. מה? יש שם עוד שין בסוף. מה שהיה הוא? מה שהיה הוא? הוא לוקח רק את אלו. אוקיי. כן. זה מספיק, זה רמז, הכל רמז, זה לא, זה רק רמז. מה שהיה הוא שיהיה, אוקיי? שהוא ראשי תיבות, משה, כי הוא היה הגואל הראשון והוא יהיה הגואל האחרון. זאת אומרת, משה רבנו, הבחינה של משה רבנו, שהוא משיח צדקנו שיבוא במרב ימינו. כן? עכשיו, כמובן, משיח בן דוד, שאנחנו אומרים שמשיח יבוא מדוד. זה לא סתיר, רק אנחנו מדברים על על הבחינה של משה רבנו מצד שהוא הנשיא הדור, והוא גם כן גואל ישראל בכל דור ודור בכל הצורותיהם, מושיע להם בכל עת להוציא את כל אחד מישראל מגלות היצר הרע והתאוות שהוא עיקר גלות וצורות ישראל. אוקיי?
איפה כל הצרות שלנו? מאיפה זה? זה מהדמיונות שלנו, זה מהצרות ומהתאוות שהבן אדם בתוך הפנטזיות הוא כל הזמן משובד, כן? זה אומר, הבחינה של הצדיק, שזה משה בנו, שזה יבוא ויגאל אותנו, כן? שזה בעצם משיח בן דוד, זה, זאת אומרת, הוא הגואל הראשון והוא גואל האחרון. עכשיו בוא תמשיך. כי באמת הכל הבל, וכל הצרות והאיסורים וכל הגלויות נחשבים כלא נגד גלות הנפש, שהיא בגולה בין הסיטרה אחרה והתאבות רחמנה לצילן. כי התורה היא בכל אדם ובכל זמן, וכל אחד ואחד מישראל. מי שרוצה לקנוס בדרך הישראלי, באמת בדרך הקודש, בדרך האמת. עוברים עליו כל הגלויות וכל המלחמות והסיפורים המבוארים בכל התורה כולה ובנביאים ובכתובים. טוב, אז זה, מה זה כי באמת? כן? שהוא משתמש במילה באמת, זה צריך להיות אורות. למה? כי אנחנו כל כך שקועים, שקוע. כל אחד כל כך שקוע, אבל כל אחד במקום שלו, כן? אז הוא אומר לך, חברה, תתעוררו, תתעוררו. הכל הבל. כן, הכל הבל, מה זה אומר? לא שהעולם לא חשוב, לא שהוא לא משמעותי, ואין לו קנה מידה. בעולם הזה אפשר לעשות מלא דברים, כתוב בפרקי אבות, שעה אחת שמעשים תשובה ומעשים טובים בעולם הזה, שווה לכל חיי העולם הבא. למה? בגלל, סיבה פשוטה, בגלל שיש פה בחירה בעולם הזה, ואם בן אדם עושה צד כזה גדול להתעלות ולהתגבר על היצרה שלו ולעשות מעשה של אמת, מעשה של חסד, אז הוא מושך השרה של אור כל כך גדול בעולם הזה, שהאור הזה בעולם האמת לעולם הוא לא יכול להגיע לאור הזה. רק פה בעולם העשייה, בעולם הזה, הוא יכול לעשות כזה דבר. ושהוא יגיע לעולם הבא אחרי 120 שנה, כל התוצאות של כל המצוות וכל התפילות וכל התורה שהוא למד, שם הוא מקבל את הפרסים כביכול. זאת אומרת, התוצאות זה אחר כך, כן? כמובן כתוב מצווה גורד, מצווה ומצווה, שכר מצווה, מצווה, כן? כלומר, השיא התעלות שלא שאני אעשה פה דברים כדי שיהיה לי שכר בעולם הבא, אבל בגלל שכתוב בפרקי אבות, ששעה אחת, שתשובה מעשים טובה בעולם הזה, שווה כל חיי עולם הבא, זה אומר שפה, ואתה יודע שהרבי לובביץ' אמר, שבעתיד לבוא, שיבוא הגואל, ולא יהיה כבר חושך בעולם, אנחנו נבכה ונצטער שלא יהיה עוד ימים בגלות. למה? כי אנחנו נגיד, וואו, פספסתי את העיקר. כלומר, עכשיו שיש ניסיון, ויש כל כך, הרבה התנגדות, כוח התנגדות מצד היצרה. איזה בן אדם, הוא בקלות מתייאש ונופל, כן? הולך עם התאוות, הולך עם הזרם, כמו שאומרים. אבל בעתיד לבוא, הוא שיתגלה שבעצם הפוטנציאל עצום שהוא פספס. בן אדם פה עושה משהו, זה שווה עולמות, זה שווה, אי אפשר לתאר מה זה שווה פה, כן? רגע, היה לי עוד מחשבה מה רציתי להגיד עוד. טוב, לא חשוב, בוא נמשיך. איזה אומר, רגע, הוא אומר שהנשמה של יהודי בתוך הגלות בתוך הצרות, ויש לו, הוא, כמו הזקים, הסיטרא אחרא, הצד השני של קדושה, שזה נקרא כוח הטומאה, הוא תופס אותו והתאוות, חס ושלום. אז הוא אומר, כי התורה היא בכל אדם ובכל זמן, וכל אחד ואחד מישראל, מי שהוא רוצה לכנוס בדרך הישראל, באמת בדרך הקודש ברוך הוא, סליחה, בדרך הקודש, בדרך האמת, עוברים עליו כל הגלויות וכל המלחמות, והסיפורים והמובהרים בכל התורה כולה בנביאים וכתובים. זאת אומרת, כל המהלך וכל מהלך וכל מה שעובר לעם ישראל וכל ההיסטוריה של עם ישראל, זה עובר על כל אחד ואחד.
אבל הוא אומר שבגלל שבעצם כתוב משהו מדהים, כתוב ישראל, קודש בריחו, ואורייטה כולו הדו של התורה, ועם ישראל, והשם, זה כל אחד. מה זה אומר? לא שחס ושלום אני השם, כן? אלא שאני חלק ממנו, אני חלק ממעל ממש, חלק מעל ממש, כן? כן? זאת אומרת, אני חלק ממנו מצד המהות שלי, כן? המהות שלי, והתורה שאני לומד אותו, זה גם חלק בי. כשבן אדם לומד תורה, בעצם, כן, המהלך הרוחני שהוא מתחבר לכל מה ששייך לו, כי במהות הוא בעצם תורה. הבן אדם הוא בעצמו תורה. אבל מה? שהוא נולד בעולם הזה, אז המהלך נותן לו מכה והוא שוכח את הכל. ושהוא לומד אותו, הוא פשוט מתחבר לדבר שבעצם שייך לו מההתחלה. כן, בוא נמשיך. כי כל אחד מישראל כלול מכל התורה וצריך שיעברו עליו כל המלחמות וכל הגלויות, בחינת גלות מצרים וגאולתה ושאר הגלויות וגאולתן, ומלחמת עמלק ומלחמת 30 ומלחמת ואחד מלכים ושאר כל המלחמות שהיו על ישראל המבוארים בכל התנך. הכל צריך לעבור על הכל אחד ואחד מישראל עד שזוכה לבחינת גאולה שלמה, לבחינת גאולה שאין אחריה הפסק. דיינו שזוכה לקבוע עצמו בדרך הקודש בקביעת גדול. כי יתד חזק בא לימות לעולם, וזוכה להתקרב לאדוני, התברך באמת כראוי, וגואל נפשו מכל התאוות ומכל אבלי העולם הזה לגמרי בבחינת גאולה שלמה, שאין אחרי ההפסק, שזהו עיקר הגאולה בפרטיות אצל כל אחד ואחד מישראל. כמובן בשם בעל שם טוב ז"ל, מבחינת קרבה אל נפשי הגאולה, וכשיזכו מיתה חד או בי כשינה די לתשובה, כזו היא שבחינת גאולה שלמה, ואז נזכה שיבוא לנו הגואל צדק ויגלנו ממרה, כי כלות כטובה את התליה, וכו, כמו שכתוב בזוהר הקדוש. אז מצד אחד, כתוב דבר מדהים, אוקיי? כתוב, פרקי אבות, שבעל כוחנו אנחנו נולדים, בעל כוחנו אנחנו חיים, ובעל כוחנו לוקחים אותנו מפה, כן? אז, אבל מה? זה בחירתנו. אז איך זה יכול להיות? כי כל אחד בתוך עולמות עליונים בוחר לרדת לעולם הזה בתוך מסלול של גלגול נשמה, והוא בוחר בעצם את המסלול שלו. רק מה? שהוא מגיע לפה, פתאום הוא מבין שבעצם זה לעצמו, זאת אומרת שהוא בחר לעבור על זה, הוא לא הבין בדיוק שבעצם זה, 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 זה בשבילו, זאת אומרת הוא ראה את זה מלמעלה כאילו, אחר כך זורקים אותו לפה כביכול, הכל כביכול, ואחר כך הוא צריך לעבור את כל הקושי של העולם הזה, וכל אחד שעובר את הצרות שלו, ואת המלחות, כל הקושי, אבל כל זה, עוד פעם, זה הכנה, כדי שאנחנו נלחמים ועוברים, ומגיעים לטהרה, שהנשמה מתקדשת ומתטהרת ומתעלה, ואז עוברים שלב שלב, ויש כמובן ירידה לצורך עלייה, כל פעם בעבודת השם יש ירידה לצורך עלייה, בן אדם עובר מהלך, הוא התעלה והוא חושב, אוקיי, ברוך השם, עכשיו, מעכשיו ואילך, הכל סבבה. פתאום מקבל איזה זפתה, מקבל איזה חלה, מקבל איזה מכה, ובום, הוא לא מבין מה קרה. הוא חשב שהכל סבבה. אבל זה נקרא יורידה לצורך עלייה, שהוא נפילה, אבל מהמקום הזה שיורד, זה עוד פעם בשביל להתעלות שוב. וכל זה מהלך שצריכים לעבור עליו. והגאולה הפרטית שבן אדם עובר כדי לזדקך את עצמו, זה מהלך שפרטי וכללי, שזה בעצם הכנה שמקרב אותנו ומתקן אותנו.
וכל אחד בעבודת הפרטי שלו, זה מקרב אותו באמת להתקרב לעבוד את השם באמת. ואז הוא נגעל מכל התאוות, ואז הוא זוכה לגאולה שלמה. זאת אומרת, ואז באמת אנחנו זוכים לגאולה שלמה, בכלליות, כל עמו ישראל. כן, אוקיי, הוא אומר את זה פה. תקרא את זה גם עד פה, זה גם מאוד חשוב. והכלל, כשאדם רוצה להתקרב לאדוני, יתברך ולשאוב בתשובה, צריך שיהיה לו אלפים ורבבות עליות וירידות, בלי שיעור. צריך שיהיה גיבור חזק לחזק לבבו, כל פעם, בלי להניח את מקומו, משום ירידה שבעולם. וכל אלו עליות וירידות שעוברים על כל אחד מישראל, מבחינת כלליות, כל המלחמות והצרות שעברו על כללות ישראל מימות העולם וכנ"ל. והכלל והעיקר היא ההתחזקות, לחזק את עצמו, תמיד, אף אם הוא כמו שהוא, להאמין באמונה שלמה שאין שום ירידה בעולם, כי בכל מקום יכולים למצוא את אדוני יתברך כמבואר מהתורה הנ"ל. אז מה אנחנו רואים מפה? אנחנו רואים שצריכים לדעת, הכל תולי שאם אני מאמין, כן, אני מדגיש, אם אני מאמין, שאני יכול להתחיל לקום מחדש. ומאיפה באה האמונה? האמונה באה מתפילה. אם הבן אדם לומד, זה טכניקה, כן? טכניקה זה אומר, יש לי מפתחות, כן? המפתחות, אבל אם אני לא מכניס את המפתחות בתוך הסילינדר ולא פותח את הדלת, אז הדלת לא נפתח. אז הרבי נחמן מאיר לנו ומלמד אותנו שצריכים להתחזק וצריכים להשתמש בכוח של תפילה כדי להגיע לאמונה. והתפילה מביא לאמונה, וזה הכל תולי אחד בשני. ואז מגיעים לדרגה שנקרא ניסים, ואז בן אדם מתעלה ומתגבר ומתחזק. וזה כוח של יהודי. שיהודי, כן, אפילו שיש נקרא מזל, יש מה שנקרא מזלות בעולם הזה, מתי שבן אדם נולד יש השפעה על הבן אדם, לפי המזל, לפי החודש, לפי השעה, יש לו נטיעות, אבל על ידי זה שהוא יהודי, כתוב לישראל אין להם מזל. אבל מה זה אומר? זה אומר שאני צריך להכניס את הפונקציה של התפילה והאמונה והניסים, ואז אני מתגבר על כל הטבע. אני מתעלה, אני מרחף על הטבע, לא שהראש שלי בשמיים, הרגליים, כמו שהסולם יעקב מוצב ארצה, הרגליים של הסולם שיעקב הובינו היה לקרקע, אבל ראש מגיע לשמיימה, כן? וזה בחינוך יהודי, הוא כל הזמן, הוא צריך לדעת שראש בשמיים, אבל הרגליים בקרקע, כן? יש כל כל? מיתרה. אוקיי, בוא נמשיך. עיקר ההתחזקות שיזכה לשער קיים על מעמדו לעולם הוא על ידי תפילה. ועיקר ההתחזקות שיזכה לשער קיים על מעמדו לעולם, לקיים עם עסק שמיים, שם אתה והציע שעולנך. לאחוז עצמו באדוני יתברך, תמיד כל התפילות והירידות שבעולם, כל הנפילות והירידות שבעולם, ואפילו בשאול תחתיות ממש לא התייאש את עצמו בשום אופן שבעולם הוא על ידי תפילה. טוב, אז מה אנחנו עוד פעם, מה הנקודה העיקרי? הנקודה העיקרי כל הזמן התחזקות. כן? הוא אומר ש אתה יודע, אני אספר לכם משהו. אני עובד בגובה, אוקיי? אני עובד בעצים. אני חותך עצים בגובה. אני עובד בזה הרבה מאוד שנים. יש לי הרבה מאוד ניסיון והרבה מאוד מקרים ודברים שקרו לי, לא מקרה מלשון אקראי, דברים שקרו לי, אוקיי? ומה אני למדתי מזה? אחד מהדברים, למדתי הרבה דברים, אחד מהדברים שאם אני על העץ ואני בתוך משהו מאוד מסוכן, מאוד גבוה, אם אני לשני אחד יש לי מחשבה שאני אפול, אני נופל. זאת אומרת, הכוח של מחשבה זה כל כך חזק,
שאני נמצא שם ואני עובד, אסור אפילו הירחו אחד שאני הולך ליפול. כי בתוך שני הזה אתה נופל, וגם כן ברוחניות אותו דבר. אם הבן אדם, אפילו, אתה יודע מה, אפילו זה ככה, שאני עובד, עובר לי מחשבה שהכוחות שלי הולכים, אני מתעייף, אם אני נותן לזה יחס לשנייה שהימנתי את השנייה הזה של מחשבה שעבר, אחרי שנייה הבא אני כבר עייף. זה מדהים. זה גם כן ברוחניות. הבן אדם אסור לתת את המחשבות האלה שחולף עליו, להשפיע עליו, כן? ומה זה בעצם? זה יוש. זאת אומרת, אם נכנס לך לתוך הגדר שלך, בתוך ארבע עמוד שלך, נותן, כאילו אתה נותן לו רשות להיכנס, אז היוש מתחיל, הוא מתחיל לחומים לדפוק לך בדלת, ואז אתה אחרי כמה זמן ממש קצר, אתה מתחיל ליפול, כמו שאתה בלי, אתה לא פותח את הזה, פרשוט, איך אומרים? מצנח. מצנח, ואתה בזו, אתה מתחיל ליפול מהר מאוד, כן? אז מה יצא של רבי נחמן? שאפילו שאתה נמצא, איפה שאתה נמצא, כן, לא משנה איפה אתה, אתה ברוממים, השם איתך. ואם אתה למטה בג'הנום, מקום הכי נמוך, השם איתך, אתה לא לבד. כאילו אם אתה מאמין שהשם איתך, אז אתה מתחזק. כי השם איתך, הוא יוציא אותך, אתה לא לבד. כן? השם איתך עם כל הנפילות וכל הירידות. ואין שום יוש בעולם כלל. כן, בוא נמשיך עוד קצת. לא, אנחנו עוד מעט מסיימים. עוד ממש אוטוטו ואנחנו מסיימים. כן, נמשיך. כי עיקר התשובה הוא תפילה. כי על פי התורה לא היה להבא, לעבירה, שום תקנה בעולם. כמבואר בדברי רבותינו ז"ל. אבל אדוני התברך חפץ חסד. הוא ורוצה בתשובה והקדים תשובה לעולם. התשובה היא למעלה מן התורה. ששם בבחינת תשובה נתהפך הכל לטובה. וזדונות נתהפכים לזכיונות. עיקר התשובה היא תפילה. כי תפילה גם כן מעלה מן התורה, כמבואר בדברי רבנו ז"ל בכמה מקומות, כי תפילה היא דברים עומדים ברומו של עולם, כמו שאמרו רבותינו ז"ל, שהיא בחינת נסתרות שבתורה למעלה מן התורה, כמו שכתוב בתורה, חותם, אותו חותם, סימן קו עין סם. טוב, עכשיו, מה הוא מספר לנו? הוא בא לספר לנו משהו מאוד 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 גדול, אוקיי? אז תפתחו את הלב שלכם. הוא אומר, כל המפתח של תשובה זה תפילה. כלומר, בן אדם רוצה לחוש את המפתח של תשובה, זה על ידי התפילה שלו. וזה כל כך חזק, שאפילו זה יותר גבוה, אפילו התפילה יותר גדול אפילו מהתורה. זה משהו מדהים, כאילו, תשמע, שהוא מאיר לנו ואומר לנו שתפילה יותר גבוה מתורה, אז צריך להבין שבמקור שלו, במהות שלו, זה בא ממקום עוד יותר גבוה מהתורה. כן? התפילה. והתפילה זה המפתח כדי להגיע לתשובה. כן? מה זה תשובה? תשובה זה אומר שקודם כל הכרה. אני צריך להכיר משהו. אז אני אומר לקדוש ברוך הוא, אוקיי, יש לי הכרה, אני מכיר. מה שעשיתי, יש לי תשובה. אני מודה וידוי על מה שעשיתי. ואז יש לי החלטה, אני מקבל עצמי כאילו לא לעשות את זה שוב, ואז זה נקרא שאני מתחיל מחדש, אני מתחרט על מה שעשיתי, אני מבקש מחילה, סליחה מה שעשיתי, ואז אני מתחיל מחדש, אוקיי? עכשיו, מה הוא אומר לנו? שהכוח של תשובה הוא כל כך עצום, שהוא הופך את הכל לטובה. אבל מה זה אומר הכל לטובה? שאפילו הזדונות שבן אדם עושה, זה נעשה כזכויות.
עכשיו, זה לא נתפס בשכל. למה? כי אם אני עשיתי משהו שלילי, אוקיי? עשיתי משהו שזה שלילי, שזה ממש, יש רושם בעולם, עשיתי משהו רע. עכשיו, אני לא אומר לזולת, כי אז אני צריך ללך לבקש סליחה, אני צריך שהוא ימחל לי. כלפי הכנל, ביחס לקדוש ברוך הוא, עשיתי משהו לא טוב, אז ברגע שאני עושה חרטה וקבלה כדי לקבל עצמי באמת שאני מתחרט על מעשה שעשיתי, אז דונות, שזה מילה בשביל כאילו הדברים הלא טובים שעשיתי, זה הופך להיות זכויות. זאת אומרת, זה תשובה מאהבה. כן, דיברנו על זה. יש תשובה מהירה ויש תשובה מאהבה. תשובה מאהבה זה אומר שיש לי כזה רצון פנימי, תשוקה כל כך גדול בפנים, לדבק בו בורא עולם, ולדבק בו ברצונו, שרצוני יהיה רצונו, אז אני מוחק, כמו במחשב דליט, אני מוחק את הלא טוב הזה שעשיתי, אבל לא רק שהוא נמחק, הוא הופך להיות זכויות שלי. זאת אומרת, כמו טרמפלינה, למשל, הקפיצה בתוך טרמפלינה, אתה יורד. בעוצמה של הגובה שירדת, אתה קופץ, אתה יורד יותר. אבל העוצמה של הנפילה זה מעלה אותך למעלה. ואז אתה מתרומם. איזה זכויות, הכוונה שהמקום השפל שיגעתי, ועכשיו אני מרגיש רחוק מהשם, אז מהמקום הזה יש לי ריבאונד. יש לי מקום שאני קופץ בחזרה להתקרב לקדוש ברוך הוא בחזרה. ואז זה מתוך אהבה, כן? הכל מתוך אהבה. ואז אני מתקרב לקדוש ברוך הוא בעקבות מה שעשיתי, כן? אבל מה? ובזה אני מדגיש, כמובן זה אחרי המעשה. זה כבר היסטוריה. עשיתי את זה. לא שאני ברצון הולך ועושה חס ושלום עבירה נגד רצון השם, וגם נגד עצמי, כי כמובן שבן אדם פוגם ברצון השם, אז הוא פוגם בעצמו. כן? אנחנו רק מחזיקים את עצמנו, אנחנו רק מזיקים את עצמנו. כן? למה? כי ברגע שאנחנו עושים משהו שזה לא רצון השם, ממילא באותו רגע השכינה מסתלקת מאיתנו. כל אחד יש לו השרה רוחני. הוא שורה עליו. וברגע שהוא לא עושה רצון השם, אז השכינה מסתלקת, כן? ואז הוא מרגיש מאוד רחוק. רחוק מעצמו ורחוק מהקדוש ברוך הוא. אבל פה שהוא עושה פעולה הפוכה, שהוא מתגעגע והוא רוצה לדבק בהשם ולהתקרב להשם באמת, בחזרה מתוך אהבה, אז הזדונות האלו, הדברים הלא טובים שהוא עשה, הם בעצם הופכים להיות זכויות. אז השם יזכה אותנו ושם יעיר לנו שנוכל באמת להכיר בגדלות ובגדולה של כל אחד, שאת הפוטנציאל שלו בעולם הזה, שיש לו פוטנציאל עצום להתחיל הכל מחדש ולעשות רושם בעולם הזה ולהביא את הגאולה לכל עם ישראל, כי יש לכל אחד נצוצות של המשיח. לא שהוא משיח, כן? שלא נגיע למקום לא טוב של כאילו חולי נפש, כי יש שם הרבה שחושבים שהם משיח. המשיח מצד הפוטנציאל שאני תורם לעשות שינוי בעולם, שאני יכול לעשות שינוי כדי להכריע את המוזניים לכף זכות, שכל העולם יהיה לכף זכות, שאני מיוחד, יש לי פוטנציאל כדי להכריע את כל העולם כולו לכף זכות. אז שהשם ייתן לנו כוחות להכיר בגדולה שלנו ובכוחות הפנימיים שלנו, ואת הכוח להתחיל הכל מחדש. שיהיה לנו שבוע טוב. ורוצים להגיד משהו לפני שאני סוגר? רוצים להגיד משהו? אברהם? בואי? מה?